אלה האוזניות של חברת סאונדקור דגם X20 והן פשוט מושלמות לספורט, אני משמש שם כבר מעל חודש וזה מה שאני חושב עליהן. נתחיל מהנוחות והמראה שלהן, האוזניות נראות ומרגישות מאוד איכותיות, גם אהבתי את השילוב של הצבעים שלהן, השחור עם הכחול הזה, זה לפי דעתי שילוב מאוד יפה ונראה ממש טוב, יש גם עוד כמה צבעים אחרים לבחירה. והדבר הכי חשוב שהן מאוד נוחות על האוזן ובקושי מרגישים אותם, וגם בגלל הקליפ שמתלבש מאחורי האוזן, אז הן לא זזות ולא נופלות, גם לא בריצה וגם לא בחדר כושר וגם לא בהליכה, אז כך שזה הופך אותם לאוזניות מושלמות לספורט. יצא לי ללכת איתם הרבה וגם קצת לרוץ איתם, והם באמת לא זזו וישבו טוב, אז כך שלספורט האוזניות האלה פשוט מושלמות. ועוד משהו שהופך אותם לטובות לספורט זה איכות סאונד שלהם, יש להם ווליום ועוצמה ממש חזקה, אני אוהב ווליום גבוה ועוצמה חזקה, ושמעתי איתם ב-60% ווליום, אז תבינו כמה הן חזקות ועוצמתיות. הסאונד פה נשמע מאוד חזק ועוצמתי ובעל נוכחות, ויש בסים ממש חזקים ומורגשים. הבסים מאוד מודגשים בשיר, אבל לא מעפילים עליו, או לא הופכים אותו ללא נעים לאוזן, אלא מוסיפים לשיר. חוץ מזה, הסאונד מאוד מאוזן ועם הרבה פרטים, וגם אפילו יש הפרדה ממש טובה בין הצלילים. יצא לי לשמוע איתם הרבה סגנונות של מוזיקה. גיליתי לאחרונה גם ערוץ יוטיוב ממש טוב של DJ שעושה מיקסים של מוזיקה טיפופ, אז יצא לי לשמוע הרבה מוזיקה טיפופ איתם, והרבה מיקסים שהוא עשה, וזה נשמע פשוט מעולה. אז אם אתם אוהבים מוזיקה טיפופ, אני ממליץ לכם על הערוץ הזה, כי יש לו רימיקסים ממש טובים, הרבה שירים של נוסטלגיה, היפ-הופ מעבר, מה שאנחנו אוהבים. וגם לאחרונה היה לי פרץ נוסטלגיה, אז יצא לי לשמוע הרבה שירים מעבר, שירי רוק ממש טובים של Crazy Town, Linkin Park, Limp Bizkit, וגם שירי היפ-הופ מעבר של דוקטור דרי, סנופ דוג, M&M ועוד. ואפילו יצא לי לשמוע עם האוזניות האלה גם הרבה מוזיקה משנות ה-80, משנות ה-90, אתם יודעים, תקופה לא פשוטה ולא קלה אנחנו עוברים, אז אין ספק שמוזיקה עוזרת לנו לשפר את המצב רוח וקצת להשכיח אותנו מהבעיות שלנו. אז קרה שבמשך החודש של השימוש שלי עם האוזניות האלה יצא לי לשמוע איתם מלא מוזיקה ונהניתי מכל רגע, כי האוזניות האלה הם פשוט בפרופיל סאונד שאני ממש אוהב, סאונד עוצמתי וחזק, בעל נוכחות עם הרבה בסים מורגשים ועוצמתיים, שכמו שאמרתי זה הפרופיל סאונד שאני אישית הכי אוהב והכי מתחבר אליו. אם אתם אוהבים לשמוע מוזיקה קלאסית, מוזיקה עם הרבה פרטים, אתם יודעים, טווח פוקלי ממש רחב, לשמוע כל צליל בנפרד, אז האוזניות האלה פחות בשבילכם. אבל אם אתם אוהבים מוזיקה חזקה ועוצמתית, עם בסים, עם הרבה חיים, הרבה נוכחות, הרבה עוצמה, ומחפשים אוזניות שמתאימות לספורט, אז האוזניות האלה הן בדיוק בשבילכם. יש להם סאונד שממש מתאים לספורט לדעתי, סאונד כזה מרומם וממריץ, ייתן לכם הרבה אנרגיה וכוח לאימון שלכם, וגם האוזניות האלה מוגנות בתקן של IPX5, שזה אומר שהן מוגנות גם מגשם וגם מזה, אז כך שאתם יכולים להתאמן איתם ולהזיע איתם מבלי לפחד. ונעבור לסוללה של האוזניות, הסוללה פה פשוט מעולה, הספיקה לי לכ-12 שעות של מוזיקה, ויחד עם הקייס של הסוללה, קיבלתי מהם כ-46 שעות של מוזיקה, זה ללא סינון רעשים עובד, עם הסינון רעשים עובד, קיבלתי מהם כ-7 שעות של מוזיקה, ויחד עם הסוללה של הקייס, כ-28 שעות של מוזיקה, שזה פשוט מעולה, הסוללה פה ממש טובה, טעינה של האוזניות מתבצעת עם קבל טייפ C שמגיע יחד עם האוזניות, ולוקחת כשעה וחצי, יש לנו גם טעינה מהירה, טעינה של 5 דקות, תיתן לנו כשעתיים של מוזיקה. מבחינת חיבור יש לנו באוזניות האלה בלוטוס 5.3 והחיבור של האוזניות על טלפון מאוד יציב ומאוד מהיר, אין הפרעות או רעשים או ניתוקים, ויש לנו גם אפשרות לחיבור של שני מכשירים במקביל, וגם בצפייה בסרטונים אין לנו דיליי בין הסאונד לתמונה, והשליטה על האוזניות מתבצעת עם כפתורים שממוקמים באוזניות כזה למעלה, אתם יודעים, כפתור קטן כזה שעוזר לנו לשלוט על המוזיקה, וזה ממש נוח שזה כפתור, אתם גם יכולים לכוון את זה ולהתאים את זה מה בעצם כל לחיצה תעשה באפליקציה של האוזניות. גם הדיבורית של האוזניות ממש טובה, יצא לי לנהל איתם כמה שיחות ושמעתי ממש טוב, גם הצד השני שמע אותי ממש טוב ולא שם לב או הרגיש שאני מדבר מאוזניות. הכנתי לכם גם הדגמה קצרה של הדיבורית של האוזניות, אז בואו נעבור אליה. ועכשיו אתם שומעים מהדיברות של האוזניות של חברת סאונדקור דגם X20, האוזניות ספורט שלהם, ככה הדיברות שלהם משמעת בסביבה שקטה, אני בבית והכל פה שקט, אבל גם הכנתי לכם הדגמה איך זה נשמע בשיחת טלפון, אז בואו נעבור אליה. תודה רבה על ההמתנה. היי, בוקר טוב. היי שלום, בוקר טוב, מה שלומך? בסדר, תודה. עם מי אני מדבר? עם סגי. סגי, נעים מאוד, איך אפשר לעזור? התקשרתי כדי לבטל את הכרטיס שלי, כרטיס אשראי. 7546 בסוף? כן, בדיוק. מאיזו סיבה? הלך לאיבוד, או שאתה לא מעוניין בו, או שהוא נגנב, או... אני פשוט לא משתמש בו, וגם שמתי לב שלוקחים לי עמלה של 18 שקלים. אז תראה, אם אני מבטל אותו, אוטומטית יצא לך אחד חדש. אם אתה רוצה לבטל אותו לחלוטין, זה נטו מול הבנק, כי אנחנו יכולים רק להוציא תחליפי פה בחברת אשראי. אתה צריך לדבר עם הבנק עצמו, זה כרטיס בנקאי. אוקיי, סבבה, אז אני אדבר איתם. תודה רבה לך. בסדר, באהבה, אם יש עוד שאלה, אני אשמח לעזור. תודה רבה לך, שיהיה לך יום טוב. תודה, גם לך, חג שמח. ביי, חג שמח. ביי.
יש לנו גם באוזניות האלה מצב סביבה וגם מצב סינון רעשים אקטיבי. נתחיל מהסינון רעשים. הסינון רעשים עובד פה ממש טוב, האוזניות גם ככה נכנסות לאוזן ומסננות הרבה רעשים, אז שאתם תפעילו את הסינון רעשים אקטיבי אתם תקבלו סינון של רוב רעשי הרקע. הייתי אומר שזה מסנן כ-80% מרעשי הרקע. יצא לי ללכת איתם הרבה בחוץ והיה רעש של מכוניות, ציפורים וצעקות ואנשים, אתם יודעים, מדברים חזק וכאלה, אז זה סינן את רוב רעשי הרקע. הדבר היחיד ששמעתי וזה לא סינן זה צפצופים של מכוניות ואמבולנסים, אבל כל השאר זה כן סינן, אז כך שהסינון רעשים פה עובד ממש טוב. והמצב סביבה של האוזניות גם עובד טוב, ברגע שתפעילו אותו אתם תוכלו לשמוע את הסביבה שלכם, גם לדבר עם מי שלידכם, מבלי הצורך להוציא את האוזניות מהאוזן. עכשיו כמו שאמרתי, בגלל שהאוזניות גם ככה נכנסות לתוך האוזן, אז אם הסביבה תהיה טיפה רועשת, תהיה לכם קשה לנהל שיחה, אבל אם יש שקט מסביב, אתם כן תוכלו לשמוע ולנהל שיחה עם מי שלידכם, גם עם האוזניות בתוך האוזן. ובואו נעבור לאפליקציה של האוזניות. אוקיי, אז זאת האפליקציה של האוזניות, היא נקראת SoundCore, אז בואו ניכנס אליה. ולכל המכשירים של SoundCore שיש לי שמחוברים לאפליקציה, אז הנה אלה האוזניות, ספוט X20, כמו שאומרים מחוברות, בואו ניכנס אליהם. ודבר ראשון, יש לנו פה את הסוללה, גם של הקייס וגם של כל אוזניה, יש לנו פה את המצבי שמע, נורמל זה מצב מוזיקה רגיל, יש לנו Noise Cancellation, שזה מצב סינון רעשים אקטיבי, יש לנו את ה-Transparency Mode, שזה בעצם מצב סביבה, יש לנו פה את הסאונד אפקט, שנייה אני אשים את זה בנורמל, יש לנו סאונד אפקט, שזה בעצם כמו האקולייזר שלנו. אני ממש אהבתי את הסאונדקור סינגצ'ר, שזה בעצם כמו שלהם, מה שהם מגדירים, או את הבייס בוסטר. וחוץ מזה יש לנו אפשרות לקסטום EQ, שאתם יכולים להגדיר אקולייזר איך שאתם רוצים, אבל כמו שאמרתי לכם, מה שהם, שלהם ממש טוב, חוץ מזה יש לנו פה כמו בדיקת שמיעה, ולהצים את זה לסאונד של 360. ויש לנו פה את הקונטרול, שבעצם פה אנחנו יכולים להחליט מה כל הקשה תעשה, בעצם הכפתור, הטאץ' קונטרול שלנו, יש לנו את הלפט, כמו שאתם רואים, סינגל פרס עשיתי שזה יעצור את השיר או יפעיל את השיר, דאבל פרס שזה יעביר שיר קדימה, ולונג פרס שזה בעצם יגביר את הווליום. ויש לנו גם בשיחות, לחיצה אחת עונה או מנתקת שיחה, ולחיצה ארוכה, דקליין בעצם לא מקבלת את השיחה. יש לנו את הברית, שזה בעצם כמו תרגילי רגעות שלנו, אתם רואים זה כל מיני תרגילי נשימה ודברים כאלה, אני פחות משתמש בזה, אבל זה נחמד שיש את האפשרות הזאת. חוץ מזה, יש לנו פה את הגלגל שיניים הזה, זה ההגדרות של האוזניות, בואו ניכנס אליהם. יש לנו אפשרות לבדוק את ההתאמה שלהם, יש לנו את הדואל קונקשן, שזה החיבור לשני מכשירים במקביל, אם אתם רוצים לחבר עוד מכשיר, אז אתם לוחצים פה לקונקט ניו דיווייס ומחברים את זה לעוד טלפון. כמו שאתם רואים עכשיו זה מחובר רק לטלפון שלי, לטלפון הזה. יש לנו אוטו פאור אוף, שבעצם ככה האוזניות מתחברות אוטומטי אם אתם לא משתמשים בהם. אני עשיתי שזה יהיה אחרי 60 דקות, אתם יכולים שזה לא אף פעם, או אתם יודעים, לפי זמן שאתם רוצים. יש לנו Find My Device, שאתם לוחצים על זה, ואתם יכולים לעשות שיהיה סאונד מהאוזניות וככה למצוא אותם. בואו נעשה מימין. הנה, אתם שומעים כמו שעון מעורר כזה, אז ככה שאם אתם לא מוצאים את האוזניות, אתם לוחצים על זה וזה ישר מוצא אותם. ופה יש לנו עדכון של אוזניות, update, אנחנו לוחצים על זה, נראה אם יש לנו עדכון זמין, לא, זה העדכון האחרון, אז אוזניות מותקנות, וזהו, זאת האפליקציה, לצערי לא בעברית, אבל האפליקציה עם הרבה אפשרויות והרבה דברים להתאמה, והאפליקציה ממש טובה. לסיכום, האוזניות של חברת SoundCore דגם X20 הן אוזניות פשוט מעולות, יש להם סוללה מעולה, יש להם דיבורית מעולה, יש להם איכות סאונד פשוט מדהימה. אני אישית ממש אהבתי את הסאונד שלהם, סאונד חזק ועוצמתי, עם הרבה בסים, הרבה נוכחות והרבה עוצמה. אז האוזניות האלה, כמו שאמרתי, מאוד טובות לספורט, כי חוץ מהאיכות סאונד שלהם שמתאימה לספורט, כי נותנת גם מוטיבציה וגם מרץ, יש להם גם את הקליפ שמתלבט מאחורי האוזן, וככה הן לא זזות ולא נופלות, לא בחדר כושר, לא בריצה ולא בהליכה. אז אני ממש אהבתי את האוזניות האלה. עכשיו לגבי ציון של האוזניות, הייתי נותן להם ציון של 9 והערכת מחיר של 500 שקלים, שזה פחות מחצי ממה שהם עולות. אז כך שהאוזניות האלה מאוד משתלמות גם. אני שם לכם את כל הכישורים בתיאור של הסרטון, כולל קופון הנחה, שהם ככה יעלו לכם אפילו פחות מחצי מ-500 שקלים, שזה מחיר פשוט מעולה לאוזניות באיכות כזאתי. אז אם אתם מחפשים אוזניות לספורט, אבל לא רק, כמו שאמרתי, הם יכולות להתאים גם ככה לרגיל, אבל במיוחד לספורט, אם מחפשים אוזניות לספורט, לא תמצאו משהו יותר טוב מזה, במחיר הזה אני מתכוון, כמובן תמיד אפשר למצוא במחירים הרבה יותר גבוהים, אבל בטווח של המחיר הזה לא נראה לי שתמצאו משהו יותר טוב. איכות סאונד פשוט מדהימה, סוללה מעולה, דיבורית טובה, וגם אפליקציה ממש נוחה לשליטה, גם הסינון רעשים שלהם טוב וגם המצב סביבה, אז ככה שהאוזניות האלה מצטיינות פשוט בכל פרמטר שלהם. כמו שאמרתי, כל הקישורים יהיו בתיאור של הסרטון, כולל קופון הנחה, אז תרשמו לי בתגובות מה דעתכם על האוזניות האלה, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. שיהיה לכם יום קסום ורק טוב. ביי!